טוב, יאו, אתה איתי שם? די.ג'יי בנץ. יאמן. יאג'ה. מוג דוג. יאו. ניסיון AGS. ראשון עם על שתי הביט. המיקרופונים. כתב בכורה. אחים שלי. ברוכים הבאים לבניין של מורגן. אז יאללה אנשים תתכוננו לבלאגן. כאן מוג דוג ב-AGS על המיקרופון. אז יאללה אנשים לכבות את הפלאפון. אצלנו בבניין אנשים שונים ומשונים, דרוזים, צברים מטופים ורוסים. הנה באות פס על חברי הבניין, שיכניס בכי קצת קצת וגם קצת עניין. הראשונים הם הדרוזים, אנשים נחמדים. מילה בעברית הם לא מבינים, אחריהם האתיופים אנשים חכמים, בלילות צועקים תביא את הפחים. אחריהם הרוסים, יותר נכון הרוסים, ספרים, דקונים ואסקטבורד רוכבים. ולבסוף הצברים בבניין עם הרוב, בצד מדברים ואזרחים מקרוב. אז למרות כל ההבדל והשוני, חשוב שתדעו שאנחנו מסתדרים פה יופי. אחד לשני נותנים כבוד, מקסימום קוראים לזה חבר אותו. למורגן יש צוות מנצח, תמיד דואג ותמיד תורח. מפה כל חניך רק פורח, ויש חלק שגם בורח. הראשון הוא גל המדריך, גם יפה וגם חתיך. לכל אחד תמיד דואג, וחשוב שלפעמים עלינו הוא שואג. חב מגיע זוהר השכתר, מטפל כל חניך יחס 10 כל בוקר, אותנו מהירה 7 וממנה לקום זו ממש צרה. ודיברנו על עדות, החשוב לנו בכמה דברים להודות. בפנימייה גדלנו, חונכנו והתבגרנו, קיבלנו אחים טובים ומכאן בכבוד עצמנו. בחדר אוכל 3 פעמים ביום אוכלים אוכל כל כך טוב שפיצה אנחנו מזמינים. אתה רוצה שניצל או אולי נקניקיות, ואת אלה אתה שומע אומרת אין לו תוספות. כל בוקר לבית ספר צועדים, משם צחניה או לזולה חותכים. פנים שבתות אנחנו סוגרים, קידוש פעילות ועוד דיסקו רוקדים. כל ערב מדברים בשיחת קבוצה, כותבים את החפירות ועולים למיטה. עכשיו לא את המילים, פשוט שמע. בלילות תמיד יוצאים ומתפרים, תרתי משמע. שנת 2007 בפנימייה חתמתי כאנשים, אנשים שואלים תיאורת בפרק, אז קליטו אנשים מחזור בבית מלכים, עשו מהפכה ושינו את החוקים. סיימנו להביא לכם בתים וחרוזים, אז בנות להירגע, כולה של מורגן שלנו שרים. אז הרימו את הידיים, תנו בכפיים, תרימו אותם כמה חדות מחר או מחרתיים. פאק And trust me, I will kill ya. כדאי שתריחו את הפנימייה. כל ואחד ביחסר לשיהד אינשאללה, כי נעלה תמיד אותי מספר אחת בנשמה. החלטה ראשונה, שתי בן יונה. מיקרופונים. אח שלי, אתה מהקסנטיקה. שתי מעבירים, כל מעביר 10 שקל אחי. 10 שקל זה לא בא בשקל. מורגן הקלטות, יאו מוג דוג and AGS פרודקשן, די.ג'יי בנץ' די.ג'יי בנץ' די.ג'יי זייתוני Back for life, rock riders. אביבי ערן זייתוני, גל בן שושן, נאור זייתוני, ילד הבר מצווה, שבוע הבא אנשים. יום חמישי, אתה בא? חמישי. בכבוד בחיף יא מגעיל